שלום וברכה לכל הצופים היקרים. היום נדבר בהלכות ברכות מענייני דיומא. מחר בעזרת השם בלילה, היום רביעי בלילה, ט"ו בשבט. נדבר קצת בהלכות ברכות. זוהר, מה שאלת? זוהר שאל מה מברכים על מלאוח. מלאוח, מה מברכים עליו? קוראים הנה מזונות. ואם אדם קבע עליו סעודה, אחד שאל אותי היום, הוא עשה מלאוח, מלאוח בתנור. לא היה לי היום יותר מזה, אכלתי מזונות, לחם מזונות. לחם מזונות. אכלתי אחרי זה, הגעתי למצב שאני רואה שאחד כזה שוקל 260 גרם. מי איך אתה יודע? הלכתי לחנות. מה? כזה דבר, שתיים כאלה, זה ודאי המוציא. מה שתיים? זה אחד. וואלה, אחד אפילו, נכון? 260 גרם. 216 גרם זה כבר ברכת המזון. 260 גרם שוקל הדבר הזה, וזה לא נראה גדול. איך יכול להיות? אתה רואה? אני עשיתי סרטון, אתה זוכר? זה בוקסה, זה היה בוקסה בגלל זה. ראית את הסרטון שלי שעשיתי להם בקו ההלכה? עשיתי סרטון, לקחתי את המשקל, ולא, עשיתי שם את זה. פה עשינו אחד כזה, עשינו משקל, לקחנו, ובדקנו זה, היה פלא פלאות. איך הוא קורא לזה מזונות? הוא מחשיב 260 גרם לצד כזה. זה מזונות? מה, מה הקשר? אם אדם החליט לאכול חצי, מה רוצה לדלג לך גם מה לאכול? אולי אתה מחלק חצי לך, חצי לחבר שלך. מה אתה רוצה להגיד לך? הוא יקום לך על קוט יוסף על הבורקס? אה? זה רעיון טוב דווקא, הרב יצחק יכול לאמץ את זה. פעם, אני אספר לך סיפור. הנה, גם הצופים שומעים את הסיפור. סיפר לי אחד שמייצר מנה חמה, אז היה לי דיון, מותר מנה חמה וזה, אז הוא פנה לזה כשרות, והרם שאני מאשר בוועד הכשרות. אמרתם, יודעים, האם המנה חמה? בואו נכתוב להם הלכות. אז אחד אמר לו, מה אתה רוצה עכשיו לכתוב הלכות במנה חמה? מה, אתה קונה על קוט יוסף? שתהיה בריא, אתה קונה מנה חמה. אחרי זה מה הייתה לנו בעיה הרב זוהר? היה לי דוני, אני צריך לגנוז את המנה חמה. כי אתה כותב את זה הלכות. הרב אלישי מוכרז. כתבו על זה הלכות? ממש. רצו לכתוב על זה הלכות. איך מחממים בשבת? איך אתה מחמם בשבת? אבל דווקא במנה חמה יש עניין לכתוב, כי צריך לדעת. מנה חמה, כן, יש עניין לכתוב. כי מנה חמה בשבת פירה. ומנה חמה קוסקוס, ומנה חמה אורז, גם מלכתחילה, לא עושים בשבת, בשום אופן, שום דבר. לכן, עכשיו אדם לוקח מלאווח, ובמלאווח הזה הוא שם אותו במקום הזה, בתנור. אם הוא קובע סעודה שזה 216 גרם ומעלה, מה מברך על זה? מוציא. שמעת 216 גרם במלאווח? זה 2.5 קצת 2 וקצת מלאווח. מלאווח אחד הוא בומד 100 ל-120. לא, אבל לאכול 2.5 מלאווח זה הרבה. מה קרה לך? מלאווח שאדם רעב הוא פריך? לא, אני יותר מ-2, אין סיכוי. מה? מה אתה אוכל? אתה לא אוכל את זה לבד, אתה אוכל את זה עם גבינה, עם משהו. הוא עד רבה. כמה מלאווח אתה אוכל עם אדם אלמלאווח? אחד וחצי גג. זה הרבה, זה הרבה. האמת שמגיעים לגיל הוא שומני, לא, הוא שומני, הוא שומני, והוא לא... לכן מברכים על הבורא מני מזונות, כי יש בו מרגרינה, יש בו שמן, יש בו דברים כאלה. מלאווח ועלי סיגר זה עוד דברים? באיזה בחינה? מבחינה אם אני אוכל את הסיגר? עלי סיגר מלא מרגרינה, מה זאת אומרת? אבל אתה אומר שגם מלאווח... אבל עלי סיגר זה לא אותו... זה לא אותו בצל. מברכים מלאווח, בורא מני מזונות. אוקיי, אם אכלתי 250 גרם. 216 גרם, המוטי, לך מן הארץ. גם על הסיגר הזאת. אם תאכל סיגרים, הסיגרים זה דק. להגיע ל-216 גרם, ניקח לך הרבה. מה פתאום, לא תגיע, אתה תאכל 30 גרם, לא תגיע. מה, בסיגרים? בטח, מה? זה לא שוקל... כמה יש ב... זה לא שוקל כלום, מה פתאום? כמה יש ב... לא. קניתי המשל לא בדקתי. לא, חבילה זה גם כולל את הבשר בפנים, איך תדע? לא, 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 זה רק העלים. אה, אתה קונה רק העלים? העלים, כן. אם הם עלים. אם הם עלים, אתה אומר לא, עושים את זה הרבה. תאמין לי בבית, לעשות את הסיגרים האלה, זה עבודה. אם רוצה לעשות. זה עבודה, זה עבודה. סיגרים, אדם יקבע סעודה, זה רחוק, זה כמו ופלים. כמו הסעודה, ופלים. זה מופקע, זה המון. אתה יודע מה זה לאכול ופלים? עכשיו חייל לאכול שלוש אריזות. חייל לאכול, נגיד, חייל. הוא רעב עכשיו מאוד, מתחיל אחד, שתיים, שלוש. יכול לגמור. בוופלים? זה 250. בוופלים? זה מאוד דק, מלא שוקולד בפנים. הוא צודק, בצבא לפעמים אתה יכול לשבת בעמדת שמירה, אתה לא יכול ללכת לאכול שום דבר. איזה חבילה 250?
לאכול את כל החבילה, כי אתה רעב. רק בצבא, בפנטמן אתה יכול לאכול חבילה. לא, בצבא זה המקרה היחיד שאתה נמצא בעמדת שמירה 4 שעות בלי לזוז. אבל לא יודעת, עושים בכל ילבח, דומים לך את אחרי 20 דקות. עשו פעם חשבון שהאכילה של האדם, המון אחוזים ממנה זה משימוש. כי בדרך כלל מלאוח לא צריך אפילו שמן, הרי הוא שומני, נכון? כיוון שהוא שומני, אז בכלל לא צריך לשים שמן. הוא לא שומני, כמו ששמים מוזרקה, לא, אני לא שם שמן, אני לא שם שמן מלאוח. הוא בראש נראה לי קצת מטוגן גם. בטח, ודאי שיש בו שמן, ובדאי שיש בו מרגרינה. גם בצ'יפסים של התפוגן, זה הכל שמן, כבר נראה לי שתגנו אותם כבר. הצ'יפסים הקפואים, נראה לי תגנו אותם. לא. אז איך יש בהם שמן? זה לא שמן, זה... תראה, רכיבים, כך וכך, לא, זה לא שמן. לא תראו אותם? קצת, משהו, קצת שמן עליו? לא יודע, שאתה שם אותו, כאילו לא צריך שמן. יש סוגי נקניקיות שמוכרים בשוק, נקניקיות שאתה קונה שכבר עברו תהליך של בישול. ונקניקיות כאלה מותר לשים אותם על הפלטה בשבת. מי אוכל נקניקיות בשבת? מה? מי אוכל נקניקיות בשבת? אני ראיתי בן אדם שאמר לי שהוא אוכל ספגטי מוגרם בשבת. שבת זה כל השבת עד בשר, אתה לא יכול למה שעובר בו עכשיו עולה לי, קיבלתי סרטון, אבל לא צפיתי בו שהרמסה עם כמה סוכר כדי שזה נכון, לא צפיתי אבל אם אשתי, הרביצי נסתה חלום בשבת, אבל אני מרגיש שזה מתוק. כמה היא זמת על כאילו כמה סוכר? הנה הוא אמר לך כוס ורבע. עד שאני לא זוכר, אני אומר ש... כוס? כוס לכוס וחצי, אתה נכנס כבר לכוס ורבע, אתה נכנס כבר לבעיה. על קילו? על קילו. אני צריך לראות את זה ולשמור. תבין, על כל קילו קמח, כל קילו קמח, אתה שם כוס ורבע, זה ודאי מזונות. כוס? יש הרבה אומרים שזה גם מזונות. כדי לעשות את זה מזונות, שאל אותי שים לי 3/4 כוס ותשאל אותי. אז אני אגיד, הלכת איתמי. אבל אם תגיד לי, שמתי כוס וחצי, כוס ורבע, סליחה, 250 גרם, 100% זה מזונות. אם שם אחת פחות, שם חצי כוס סבלית זה מתוק. צריך לבדוק את הטעמים שלך. אם שם חצי כוס על קילו קמח, אלא אם כן נרבבה גם שמן, צריך גם לדעת את זה, לחם שום אמבחים עליו, הרבה מיני מזונות. כי למה, המהר"ל אומר, שמורה בו בין שמן, בין תבלין, בין כל דבר, תבלין זה גם יכול להיות שום. אבל היא לא שמה בבצק, היא רק מורחת את השום על... רגע, תבלין יכול לדבר. תבלין יכול לדבר. יש שתי סוגי מריחות למעלה. אני מכיר אנשים, מה עושים? זה בדרך כלל לחם שום, בפיצריות, זה העיסה של הפיצה הופכת להיות לחם שום. רק מורחים מלמעלה. יש כאלה, מה ראיתי אותם עושים? עוברים את הלחם שום, והלחם שום משרים אותם בתוך שום, והבצק, הוא בצק הכוונה, הוא בצק, הוא סופק את הטעם של השום. תחת את זה, תרגיש, תראה טעם של שום. טעם של שום, מברכים על זה בורא מיני מזונות. רגע, מתחילה, עוד פעם, כי הרבי צין עכשיו עושה, אבל אני עושה על זה, אתה מוציא בלב שבס. מה? היא מכינה בצק ועושה שתי דברים. אחד נגיד רגיל, התחלה רגילה, הדבר השני לוקחת את הבצק, היא מורחת על שום או שמה זה מפזר שמעלה שום. למעלה מלמעלה רק, העיסה עצמה, אין לטעם של שום. לא. אז זה במוציא לכמינה. אולי זה ספק של משהו. אם זה ספק ויש טעם בעיסה של שום, זה דבר איך בורא מיני מזון. הוא מחלק שם מלמעלה. זה גם לא מצטרף ללכת משנה. הוא רק שמה מלמעלה, אבל הוא שמה רק מלמעלה, הוא אומר. אבל הוא אומר לפעמים מה קורה כששמים, האישה שמכניסה את זה לתנור, אז היא מכינה, שמה מורחת. מה קורה? זה סופג, בצק סופג את הטעם של השום.
אם הבצק סופק את הטעם של הסוף... רגע, כל תבלין יכול לפסול את הלחם? כל תבלין הופך אותו להיות מזונות עם מסירי טעם. עכשיו, הרבה אורגנו וזה ספג להיות אורגנו. אז מבחרים על זה מזונות. באמת? כן, יש הרבה אנשים עושים לחם זיתים. סופקים זיתים, מכניסים מלא זיתים לתוך הלחם. יש לך לחם עם כל הסוגים. כן, עם כל הסוגים יש לך בעצם. כן, ואז אתה מה אתה עושה? אתה טועם את הלחם, את העיסה. העיסה מלאה בטעם של זיתים. מבחרים על זה בורא מיני מזונות. ולחם טלר בשוק, יש לכם פיסטוקים, עם זה, הכל לחם, עבר. לחם פיסטוקים? בעיסה שמים פיסטוקים, או למעלה שמים פיסטוקים? פנים בתוך העיסה גם. לא, עוד פעם, אם שמים רק פיסטוק, זה לא כלום, מה עם פיסטוק? בדיוק, בסדר. אם העיסה קיבלה טעם של ממרק פיסטוק, או דברים כאלה, צריכים לך לזה. אני אשאל אותה, אז איך היא עושה? לא, יותר מזה גם, אתה לא רוצה לך את הלחם משנה. יש לי מרשים. זה את זה לכתחילה, לכתחילה. המקסימום במקיע הכי גרוע, תאכל קבצה, אתה יכול לאכול קבצה אמוצי, ולהמשיך עם הלחם הזה. אני עושה את זה כבר גם שעולה שלישית ורביעית. טוב. אם אני לכתחילה עושה את זה 216 אוכל. לא היה, אבל לא ללחם משנה. גם כלחם משנה? לא. לא. כמו מזונות, אתה עושה לחם מזונות. לא טוב. תבדוק. זאת אומרת, אתה לדלג מפרשה לפרשה. תדליך אותה, שלא תעשה לך בעיות, תשים לך כוס, ואז תכניס אותנו לספק. אסור לדלג מפרשה לפרשה. למה כוס גבולי? לא עשיתם ספקות, ואז אתה אומר לאישה, יש כאלו עושות עם שמן. שאלו אותי, מה מבחים על זיבה? מבחים על זה זיבה? זה כמו עוד המלאוך, זה כמו למלאוך. זה כמו למלאוך, זה קורה מיני מזונות. זה לא קשיה. המחמניות האצבע של אנג'ל. מחמניות אצבע. זה רגילות שאתה קונה בסופר בשקית. כל הזמן אשתי אומרת שזה מרגיש לו מתוק, היא מברכת על זה מזונות. ואני אומר לה, איפה את מוצאת המתוק הזה, אני לא רואה, לא מרגיש אותו. לא, אני אסביר לך. מתי? לא, קשה, עוד פעם. אם היא רק תואמת, כנראה שבאה לטעמי. אני תואמת מזונות, אני תואמת סוכר, אני תואמת מתוק לי. אז תדאג גם אתה. טעמתי, לי זה לא מתוק. ואתה, מתוק לך? אבל לפעמים אני מבין על מה, יש לזה קצת מתיקות, אבל להגיד שזה מזונות. אם יש לזה מתיקות, שתואמים את המתיקות זה מזונות. ידלג מהפרשה לפרשה. אז היא מרגישה את המתיקות, היא עושה, נגיד במוצא שבת, היא לוקחת חתיכת לחם ועל זה היא מברכת ואז היא אוכלת את הטוסט הזה. כי היא פוחדת שזה מזונות. נכון, היא צודקת, כל הכבוד, יש לה יראת שמיים. אם היא פוחדת שזה מזונות, כי אם היא תעשה על זה מוצי. וזה מזונות, זה פחות לבטלה, מה? התורגמן עדיין יהיה באמצע תרגום. ובינתיים יגללו... אז לכן היא צודקת. זה בעיה של פתיחת הציבור. לכן, אלה ששמות שמן בעיסה וזה, לפעמים שואלים אותנו, שמתי שמן בעיסה. כמה על קילו קמח את שמה? לפעמים זה יכול להיות, אם תשימי הרבה שמן, זה סתם. את צריכה לתרום את העיסה כמו שצריך. לראות שאחרי זה בטעם של שמן. אם יש בזה טעם של שמן. אחים, אז זה בורא מיני מזונות. מכאן דיברנו על הפיצות כמה פעמים. פיצות בהרבה מקומות זה מזונות, בהרבה מקומות זה אמוצי. אתה צריך לבדוק. פיצה... אני אסמוך על המוכר התלוש הזה, שלא יודע כלום, זורק לך אמוצי, זורק לא מעניין אותו מכלום. זה הכשרות של פיצה, לא אומר ברכה של... פיצה זה מזונות. ככה רשום בכשרות שלהם? פיצה זה מזונות. נכון, מורגש יש הרבה שם. בטח, יותר מזה אני רוצה להגיד לך, שמעתי. השם סופח, שמעתי. כן, שפיצה עד, שמים את זה גם, מתגנים את זה כמעט בשמן. יש שם כמות ענקית של שמן מתחת לעיסה. אם אני לא טועה, לפני האפייה הוא זורק שמן שם ומכניס את זה. שמעתי שהם לא זורק סתם שמן, שמן הרבה. שמעתי כמה רוצים לטעון שבפיצה עד, גם אם תקווה סעודה על הפיצה תקווה, לא יהיה קביעות. מה, זה כוס אופגניה? זה ממש מלא שמן מתחת. אז מה אנחנו עושים? אסור לקנות את הפיצה הזו? מי שקונה את הפיצה הזאת, שהיא קובע על הסעודה, זה יכול להיות בעיה, שנברר את זה. אז מה עושים? לא לקנות פיצה? או, אם אתה קונה פיצה, תיקח שתי פוזות לכם תוכל, ובין תוכל את הפיצה. או, תברר, בפיצה, אבל הבנתי שהם לא... הרסת את כל הטעם של הפיצה, נגמר. הבנתי שהם לא מנדבים את המתכון שלהם. לא ינדבו בחיים, אבל השאלה, אם אתה קובע על זה... מישהו אמר לי מבפנים, שמעת. לא, ראיתי, לא אמרו לי, סליחה. ראיתי
שמביאים שהאדם מבפנים שהעובד אצלם מוטרד שיש להם שכבת שמן לא קטנה, גדולה גדולה שממש מתאגן בתוך התנות. אבל אם אתה קובע על זה סעודה, מה הבעיה? תאכל שלוש, ארבע. לא רואים בקביעות סעודה על דברים מטוגנים. אדם עכשיו אכל קוסקוס, אכל טיטין, אכל מקרוני חצי קילו, מה ברך? זוהר? לא רואה מיני מזונות, ועל המחיה. על פיצה דקה, הפיצה הדקה שלהם ודאי המוצי, אבל. הדקה שלהם, לא המוצי, סתכלם מזונות, אבל אתה יכול לקבוע על מסעות. זה הרבה פחות שמן, אתה לא מרגיש כמעט שמן שם. לא יודע, איך אתה יודע איפה שמן זה? לא יודע. אתה מרגיש את הבצק שלו. לא, צריך לברך. הבצק של הפיצה הדקה שלהם הוא לא כמו האהבה עם מלא שמן. לא יודע, צריך לברך. לא ברור, זה אי אפשר. צריך לברך. הפיצה שלהם היא הכי טובה, מבחינה פה בפיצה. לשיטתך, קרים טוענים שלא. אני אוהב אותה, אבל יש בזה בעיה. אם אתה אומר שאפשר לקבוע על זה סעודה, בסעודה רביעית זה בעיה. עוד פעם, אני אומר, ככה שמעתי. מי שיודע ומדגיש את זה, שידבר איתם. צד אחד זה טוב, אתה יכול לאכול כמות גדולה. לא למוצא שבת, לא לסעודה רביעית, אתה יכול ללכת לאכול. נכון, נכון, נכון. כל מה שהסימן עדיין באמצע, עוד פעם, מה קורה, מה עושים שם? שמים שם פיצה, שמים שם לא שמן סתם אוכלים, שמים שם כמות של שמן, והפיצה כמו מתגנת בתוך התנור. שואל, כמה מדלג? באמת, הפיצה של פיצה אל, אם פיצם אותה היא שומנית יותר. מה זה שומנית? שומנית מאוד. שומנית הרבה יותר. בחיים לא תטעם פיצה כזו שומנית. בחיים לא טעמתי פיצה. סופגניה, אתה טעם סופגניה עם גבינה. כן, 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 צודק. סופגניה עם גבינה, ממש ככה, לפעמים אתה מרגיש דבר כזה. אני אגיד לך את האמת, מאז ומתמיד, עזוב פיצה, מאז ומתמיד, אני כשאני אוכל כל פיצה בעולם, אני קובע סעודה. לא תמצא אותי אוכל פיצה מסיבה שלך. רק יקבע סעודה. אם אני רוצה לאכול, נגיד אני נמצא מקום שאין לי נטילת ידיים, אין לי אבול איתו לידיים, אין לי כלום, אני אוכל משולש אחד, ממתין 7.5 דקות, ואוכל עוד פעם, כי זה לא מצטרף. אבל דע לך, עכשיו פעם אני כמעט לא אוכל משולש אחד. לא משנה באיזה פיצה. אני הולך לכל פיצה, אני אף פעם לא אוכל משולש אחד. אבל בתורה, כלל כלום. פיצה סטנדרטית, שאוכלים פה פיצה בסדר פה ברמות, בירושלים, זה יותר מצוי, שעושים פיצות גדולות. זה יותר מצוי. פיצה כזאת יש בה 860 גרם בכדור, שעושים אותו לפני 860 גרם. חלק אותה לשמונה, תראה כמה יותר. שתיים כאלה, אתה צריך לאכול, לפחות. שתיים כאלה, תוכל שתיים וקצת, למה? בוא נגיד שתיים וקצת. אבל יש לך את הפיצות הקטנות, כמו פיצה שמש, פיצות כאלה קטנות. בשלוש. 400 גרם, 360 גרם. מה שאמרו... זה פיצות שאתה צריך לאכול הרבה יותר, מחלק אותה לשמונה. חצי מגש. 400 לחלק לשמונה, כמה זה זוהר? צריך חצי מגש לאכול. 50 גרם, אני צריך לאכול 5 כאלה. 4 וחצי. אבל שים לב לזה. כלל יהיה בידך, אני אומר לך את זה, מי שאוכל פיצה, יקבע סעודה עליה. פותר את כל הבעיות. מי שקובע סעודה עליה, מברך על זה המוציא, לא מברך על נטילת ידיים, עושה מים אחרונים בברכת המזון. ביעוד סעודה, מ-216 גרם ומעלה. אוקיי? בעזרת השם. זה העניין. שניצל. מה מכירים על שניצל? תלוי ב... שניצל עושים אותו היום עם פעורי לחם טעימים, נכון? עם פעורי לחם טובים. לא עושים פעורי לחם סתם ככה. שניצל, פעורי זהב. שניצל, מברכים עליו בורא מיני מזונות. עכשיו יש שיטה חדשה, לקחת פיס לגריל, לפורר ולעשות את זה, הציפוי של השניצל. זה שיטה חדשה. אני מכיר את השיטה עוד שנים. ביס לגריל, שמעתי את זה. אני חושב שבהיותי ילד, אם אני לא טועה, אם אני לא טועה, אני חושב שזה, היו עושים, אתה מכיר את ה... יש איזה שם, זוהר, איך קוראים לה? חומוס, שעושים ממנו כמו... כמו זה, ארוכים כאלה. איך קוראים לזה? לא כתוב שהוא בירך. פח לי מהראש. חומוס, שמה עכשיו? חומוס, מוכרים אותו כמו ביסלי פלאפל.
בסטי פלאפל, יש. איך קוראים לזה? הוא רב, הוא לא עלה. זה שם, ברח לי מהראש. היה גם קליאה. זה מרים הזה שהכל נהיה בדברו. זה. לדר. שואל שאלה יפה. קוקוס, ממתה קוקוס. מרים עליו שהכל נהיה בדברו. אתה מבין? כן, קוקוס כן. קוקוס. זה. עכשיו, איך היו עושים את זה? זוהר, היו עושים את זה פעם בבית. שמים, לוקחים את זה, שמים את זה במתחנה. מתחנה, והיום במתחנה זה היה יוצא כמו כאלה קטנים, מוסיפים לזה תבלינים, מוכרים את זה היום. על כל פנים. מוסיפים לזה תבלינים וכו' וכו'. הם מוכרים על זה, בורא, שהכל נהיה בזור. ככה זה עושים פעם בבית. מה זה בסגריל? מאיפה הבאת את זה בסגריל? עכשיו זה חדש כאילו בסגריל. כן, לא, אמרו לי לעשות, אבל לא. לוקחים בסגריל, תוכנים אותו? שמעתי את זה פעם. פוררים אותו, וזה הציפוי של השניצה. מה, רק זה הציפוי? כן. לוקחים בצה, כאילו השניצה. לא נראה לי שרק זה הציפוי. אגב, יש ציפויים היום, לא, אני לא יודע אם אתה יודע, שיש ציפויים שעשויים מקמח תירס. ריטואל הנביאים לגבי העניין הזה. ציפוי שעשויים מקמח תירס, ברכתו שהכל נהיה בדברו. מה מברכים על דוריטוס? שהכל נהיה בדור. מה מברכים על במבה? הסופר. אוהב ריאה דבר. כל במבה? כל במבה. לולו גם? במבה לולו, במבה אוסן, במבה בובו, לא יודע כל הבמבות שיש. מברכים על זה, בורא פרי האדם. הרב יצחק, זו תשובה נפלאה בזה, כתב לזה יפה. הוא גם היה במפעל המקורי, איפה זה היה? הוא היה במגדל העמק. מה מייצרים במגדל העמק? במבה לולו. של לולו היה? כן, היה של לולו. לא, לא. אחרי זה הוא בירר מה קורה בבמבה אוסם. אבל לא רק לולו, אולי לולו עושה משהו אחר. גם שם זה פחות או יותר אותו יצור. אותו טעם, אני לא מפתיע. אבל אותו יצור, אותו יצור. באמת? כן. אני הייתי בדידי אהבה עובדה, אני הייתי ליד הרב. ראינו את הרב מברך למעשה בורא פרי אדמה. בורא פרי אדמה, וזה היה גם במבה. שהיא במילוי נוגעת, במילוי כל זה, גם על זה מרגיל בורא פרי האדמה. מתבייר בשס. במילוי, במילוי, קוראים לזה? חלווה וכאלה. מה? חלווה, חלווה. חלווה, בננה, יש כל מיני זה. אבל זה עד היום, מחנן, צריכים לך מה נגמר. יש עולת ככה, לא, אם חסר, פחות. הרב יצחק אומר, מה? מה שאומר מרן הראשון לציון, ככה צריך לעשות, רבי שמריהו. בסדר? תגיד להם אלה שעושים. תגיד לכולם ככה, בלי נדר. תגיד לכולם, מה? לא, כן, כן, כן. התקשורת, כן, לא יודעת מה זה ההלכות, אבל היא אוהבת מחלוקת. אוהבת מחלוקת. אז פעם אחת עלה הוא של זה, אז הוא מצא מחלוקת אחד בין האחים. מה מחלוקים על במבה? לא יודע מה עלה לו במבה. אתה מבין, עלה לו במבה בראש. אז הוא אומר, האחים חולקים. החילונים, לא מבינים מה זה מחלוקת בהלכה, מה זה. בסדר. הרב יצחק כתב תשובה נפלאה, צריך לברך על במבה בורא פרי האדמה. אין, פעם אחת היה אז בזמנו, היה איזה בלגן במדינה, אז אמרו שתינוקות של בית רבן ילכו לכותל ויגידו תהילים. אז עלה איזה שדרן אחד, הציבור החילוני, או אלה איזה חבר כנסת חרדי, מה הוא שואל אותו שאלה ראשונה? חילוני. אומר לו, תגיד לי, אתה לא חושב שזה ביטול תורה להוציא ילדים מלימוד תורה ללכת לקרוא תהילים וזה? הם אלופים, הרשעים האלה אלופים בלהטיס, בלעשות, והכל אצלם. הם לא יירגעו עד שלא יהיה השם מרחם איזה משהו במדינה הזאת. לא יירגעו. איפה שאתה שומע אותם ישר, החרדים, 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 כל הזמן. עד שלא יארגו מישהו, עד שלא חס ושלום מישהו ילך לעולמו. גם הרב יצחק אמר שזה מוגזם גם ההתפרעויות האלה. בסדר, אבל מה אתה יורה באוויר? אנשים צריכים להיות חכמים, אתה מכיר את הציבור שלנו, מה אתה מציץ את הציבור, אתה זורק רימונים, מה אתה משוגע, מה זה עזה? נכון. בעזה זורקים רימונים, הרבה פה זורקים רימונים. יש אנשים זקנים. אני אגיד לך. אתה סיפר לי, סיפר לי, הרי ברחוב הזה של ויז'ניץ, מה שקרה כל הסיפור, זה רחוב שמלא בתי אבות. בבני ברק זה מלא בתי אבות. אתה יודע, הסקנים שמעו פיצוצים, איזה פיצוצים של רימוני הלם. נכון. אתה יודע איזה בעלה זה יוצר? אנשים נכנסו לפאניקה, פיצוץ אחד כזה, זה בום, זה כמו נשמע פה, כמו פיגוע. גם מכות על עכשיו. תבין. גם מכות לאנשים... אני אסביר לך, הרב. תבין. הם לא רוצים שבני ברק תהפוך להיות מאה שערים, זה כס במשטרה פרדת תיקי תשע. אם זה יתחיל להיות שם ככה, אז בגלל זה הם נכנסו בהם.
לא עושים פוגרום באנשים שהם חפים מפשע. יש לך בעיה עם בני אדם? שרפו אוטובוס, מה חפים מפשע? אתה יודע, אבל אתה מקבל מכות לפני, אני לא מצדיק לו זה ולא זה, אסור לא להצדיק. הבן אדם יצא החוצה, אבל... לא מצדיקים, אף אחד לא מצדיק לשריפת אוטובוס ולא זה. אבל ראית, בן אדם יורה באוויר, חסר הרגע שיראה למישהו בראש. צודק מאה אחוז, זה לא בסדר. זה חמום מוח, שוטר, מושפע גמור מהתקשורת. יום יבוא, קבל, תן לזה ראייה. אז מה, אז יירגעו? שאחד מהחרדים יקבלו ראייה בראש, זה יירגע? הם לא יירגעו, הנה, נהרג מתנחל, נרגעו. לא נרגעים. אכפת להם, זה בסדר. נכון, גם זה חמור. גם זה חמור. אז צריך לכן, צריך להיזהר. מה זה, לא כאן ולא כאן. הם המצאו את הסיבות. צריך לא אלה, לא כאלה ולא להציס. לא נכנסים, פלוגות, פלוגות, פלוגות. הרי ברור שזה נקמה. ברור שהם בתקשורת היה נראה שנותנים מכות לשוטרים. זה נראה לא טוב. אני חושב כנקמה, אבל ממי אתה מתנקם? צריך להיזהר בזה. אתה מבין? שיכנסו לעיר העתיקה, לעצור אותם למכור משהו, תראה מה יעשו להם. לא, ברוך השם, היום היה קידוש השם. היה איזה שוטר אחד שצלצל אלינו. איזה בעיה מסוימת. אחד הוציא אקדח, לא משנה, צלצלו אלינו באיזה נושא. אז הוא שאל אותי, אומר לי, תקשיב, אתה היית מעורב בפלונים אלמוני, היה ביניהם שלום וזה. אמרתי לו, ידידי יקר, מה שזה קרה, הייתי מעורב בעשרות שלום בין אנשים אחד לשני. תארין, הייתי מעורב עם אנשים, מה? אז הוא לא יודע אם הוא היה דתי או לא דתי. אז הוא התחיל להגיד, כן, אנחנו מכירים דרכי הנועם וכל נתיבותי השלום, נכון? כן, אמרתי לו, כן, דרכי דרכנו, כל נתיבותי השלום. מה זה חכם חנוכה? אנחנו משכילים, שלום. אני יודעים להגיד דרך ארץ קדמה לתורה. זה הם יודעים, דרך ארץ קדמה לתורה. יש להם סיסמאות, אתה מבין? אתה מה לך ולביטול תורה, אתה שואל זה לביטול תורה לצי. כן, זה חכם חנוכה. אבל הם מציסים, זה הם מקבלים. אמר פעם מישהו, אמר פעם דבר יפה, אמר שכלב נושך בן אדם, זה לא כותרת. בן אדם נושך כלב, זה כותרת. צריך להביא משהו עסיסי, אתה מבין? אתה לא יכול להביא דרים, יאללה מה, מה אתה מרוויח בזה שאתה מביא? שם הרחם. בכל אופן, תראה כמה דברים מתחדשים. אז יש לנו, כאילו, יש מלא תעשייה. האמת, שיש לדר היום, שהוא לדר טבעי. יש, מאפריקה, המישמיש הזה. נכון, אבל מישמיש ממש. אמיתי, אמיתי. ראית את זה? היינו מוכרים כאלה. אה, כן? זה מצוין. מה מוכרים על חלווה? זה יכול לבלבל את זה. שהכל נהיה מברוב. אפילו שזה סומסום, זה סומסום קדוש, מלא סוכר, מלא סוכרים. שהכל נהיה מברוב. אגב, בחלווה, אין בישולי גויים, למה? בעניין אחר, זה הסום. כי סיר סומסום! לא עולה השוכן. זה אחד כמות שיוחאי, לא! חלווה לא עולה השוכן. חלווה לא עולה על שולחן מלכים? לא נראה, אני לא... מה זה שולחן מלכים רואים? אולי שמלכת החלווה עולה. מה זאת אומרת, זה היה אותו עם... מה זה שולחן מלכים? תראה, באמת, איך מובינים ש... זה שניס חשוב, מה? מה שאוכל? חשוב, בסדר. אוכל, בטח שאוכל. עולה על שולחן מלכים. אני לא מבין, על יום הכיפורים? מה אפשר לא מבין בחלווה לכיפור? חומוס עולה על שולחן מלכים? לא, גם לא עולה. חומוס למריחה לא עולה על שולחן מלכים? מלך יוכל חומוס, אירוע כן, מלך יוכל חומוס. לא, אומרים, מה זה מלכים? סעודות? לא, סעודות חשובות. מלך, הכוונה, סעודה חשובה. לא נראה לי, לא. כל חתונה אירוע יש, אין דבר כזה. ספרדים. לא רק ספרדים, כולם. מדרגים בתורה, בעניין אחד. חומוס עולה על שולחן מלכים, גם חומוס לא נראה כמו שולחן. אז חלב, זה ממתק שיכולים לחלק אותו בסוף, כן לא עולה על השולחן מלכים. תמיד, לא משנה, מה הבעיה לנו גם ככה בשולי גויים. אם התמונת גויים בשולי גויים, אז עשו. מה עושים הרי בקרה? גם בתורה וגם בנביא, גם בעניין אחד, גם בשביל עניין. אבל כל מה שהתורגמן עדיין, מה עושים את זה עם הסומסום? חלב הזה פשוט להחלב. את הסומסום, איך קוראים לזה? מבשלים, נכון? סומסום מבשלים אותו. קולה את הסומסום, אתה קולה, טוחן אותו. קולה? קולה את הסומסום על אש. קולה. לא מבשל. קולה אותו על איזה 20 דקות. זאת אומרת, הוא מושכים, הסומסום משכים. כן. אתה טוחן אותו. כן. יוצא לך טחינה. הוא בנביא של 12. יוצא לך טחינה ממש. אה, אתה טוחן אותו. טוחן, יוצא לך טחינה. אתה ממלא את הדליים בטחינה. אתה סופך בצד אחד טחינה. בצד שני אתה מערבב גלוקוז וסוכר. ועוד ונילין וכל מיני חומרים, עוד 2-3 חומרים ואתה מעלה אותם לחום של איזה 400 מעלות, זה מתערבב וזה מתערבב, התחילה מצד שני, ואז אתה פשוט שופך אחד לשני, זה מתערבב ביניהם וזה יוצר, אתה מוסיף שורש חלווה וזה מתקשר,
וזה. ככה עושים. אתה מחכה איזה 10-15 שעה שזה מתקשה. אם לא, כשאתה אוכל את זה, זה עדיין טחינה. זה טעים שזה טחינה, זה יותר טעים מכל דבר. איפה הקטע הלא בריא פה? הסוכר. אתה לא חייב להוסיף כל כך הרבה סוכר. כמויות אדירות של סוכר יש שם? אתה לא, לא, אם אתה, אם אתה, כעיקרון כן. לא, מה שעושים בכל החלבות זה כמויות אדירות של סוכר. גלוקוזה זה עצמו, זה... גלוקוזה זה סוכר כבר. אבל זה כמויות אדירות? הוא קרה בעל פה. זה הרבה סוכר, כן. מה זה אדירות? זה לא כמו שוקולד, אבל זה... כמויות אדירות. זה סוכר רבן, כמובן. אתה יכול גם לשים סוכר חום. כן, מוגעים על חלבה, שהכל נהיה בדברו. כלל יהיה בידך, מה שהסתרתי לגריאותה, שתי דברים לגריאותה, דוגמה, ושם חדש בא לכאן, כמו סומצום שהפך להיות השם שלו טחינה, וגם הסתרתי לגריאותה, מה עתרתי לגריאותה? גם טוחנים אותו, וגם מוסיפים לו כל מיני תבלינים, מברכים שהכל נהיה בדברו, לכן פלאפל, מברכים עליו שהכל נהיה בדברו, לדר, שהכל נהיה בדברו. והמישמיש, הלדר מישמיש האמיתי? האמיתי, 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 האדום, הכתום. בורא פרי האדמה. סליחה. ויש מישמיש, מה מברכים עליו? פירה, מה מברכים על פירה? אדמה. אדמה, מה מברכים על ממרח תמרים, זוהר? עץ. עץ, יפה מאוד. ממרח תמרים, שם מרחם, אני הלכתי לקנות תמרים שהם קטושים, טעמתי אותם, זה לא ראוי למאכל כלב, אולי זה לא היה בריא. מה זה תמרים קטושים? תמר, אתה רוצה תמר בלי גרעינים, מגולן. בלי גרעינים, אוקיי. טעמתי את זה, זה לא היה נראה טוב, אני רציתי... לא טעים, לא, לא שייך, רק עם, עם התוספות. מה שמוכרים היום בקורסאות, שיש תוספות של סוכרים וזה, זה אכיל, ששמים בעוגות. זה מלא סוכרים. זה יכול להיות שצריך לך עליו שהכל. למרות שאני קצת מסופק, ואני אגיד לך למה. כתוב שיש שם 65% תמרים. זה אחוזים גבוהים של תמרים. מה כתוב? גולל צפר השוכר. יש הרבה ריבות. הוא אומר, יש קוראים לריבה הזאת, 7, 8, לא? כתוב כאן. יש ריבות שהן ריבות רק הפרי עצמו. כן, כן. אמיתי. נכון. זה מברכים עליו כברכתו, אם זה תות שדה, זה בורא פרי האדמה. אם זה משמיש, בורא פרי העץ. יש ריבות, עושה לך שתי משמישים, וכולו סוכר, וטעמי ריח, וזה, וכל אלה. זה בטל, מה? זה ודאי שהכל נהיה בדברו. ולמה הוא בטיח? תחשבו למה הוא קורא בעל פה. זה חומוס. ופטרוזיליה נגיד, לחם, הפשטים של הלחם, פירורי לחם, לא לחם, לחם, ואולי טיפה תבלינים. הוא למעלה כזה, לא בדיוק ככה עושים, לא יודע איזה טעם שחומוס אתה מקבל, אבל זה בדיוק ככה. מה זה קורה? מה ששמים חומוס, שמים תבלינים, שמים כמוס תבלינים. למה עכשיו, אם הוא יקרש את הדפה והוא לא יגדיל את ההגדה כדורי פלאפל תקנה אותם יותר ממה שקראתי, לא בפלאפל כתוב כאן נכון לך היום בתוך זה כדורי פלאפל למה הוא קורא בעל פה? תטעם תטעם אבל אתה תוכן אותו, אתה עושה בו כבר טעמים אחרים, אתה כבר תרתי לגריאותה, זה גם תבלינים, גם תחות, וגם קוראים לו פלאפל, כבר לא קוראים לו חומוס. אבל אם זה, יש חומוסיות, זה מה שאני שואל, היום, מה שעושים פלאפל בפלאפל זה חומוס, זה חומוס. בטח, מה? יחשבו לה הוא קוראים לה פה. בטח. לא יודע כמה חומוס, אבל בערך. הרבה לחם אמרו את זה. כדי לחסוך. כי אני יודע, אחד סיפר לי שהוא עושה חומוס במסעדה. החומוס שלו, הוא עושה את זה לבד. החומוס שלו חומוס. באמת זה כמו, אתה מכיר, חומוס גבס. כן, כן. אתה לוקח, אתה יכול לסתום חורים. למה בעל פה? זה חומוס אמיתי. הוא שם קצת חינה. כדי שיהיה טיפה זה, זה בקטע בורד מהאדמה. כדי שלא יתקלד על הספר תורה. זה חומוס כזה, אם הוא עושה חומוס לגמרי, לוקח חומוס. שם פה קצת, אתה יודע, מלח, קצת זה, זה קצת תבלינים. זה אדמה. זה כבד מאוד. נכון. אכלתי את זה כמה. אבל נה לך, אכלתי את זה, אבל זה מאוד, זה הרבה יותר טעים מהחומוס הרגיל. כבד, כבד מאוד, הייתי אוכל את זה גם, זה כבד מאוד. זה בדרך כלל בלי חומרים משמרים. אני לא יודע מה משתלם אני יודע שיש, אתה יודע, מסעדות שעושים את זה, זוהר. יגלור. הייתי פעם היה אחד כזה בשוק, היה עושה הכל אמיתי, הכל זה אחרי חודשיים סגר. כן, כן, כן. הוא היה עושה חומוס אמיתי, שניצל, הכל אמיתי, מחירים, זולים. יש פה קטרינג, כזבלן. חודשיים שלוש סגר. שאין גוללים סבל תורה בציבור. הכל, עושה חום לזה, עושה חריף, לבד.
סחוג. חריף סחוג. לבד. סחוג אני מקווה. עושה חומוס? ככה. חומוס עושה ככה? רק ככה. ככה עושה אמיתי? כן. ומוכר את זה מחיר זול? מחיר. זה הזול, בקיא במחירים שלו. זהו, זה שם. מוכר את זה. למה? כמה עולה קילו חומוס חכם? זה לך. כמה עולה לבן אדם שהוא סיטונאי? לך זה עולה. הבן אדם שקונה את זה, זה עולה לו 7 שקל? 6 שקל? 6.5? קילו. כמה אתה עושה מקילו קופסאות? אז מספיק שתמכור קופסה, שזה 250 גרם, ב-200 גרם, ב-11 שקל. אתה הרווח שלך... שתי הפרשיות שקראנו מקודם, על זה לא היה פרק, שנייה. אבל שהוא עושה את זה. חומוס, אגב, חומוס, מכילה, ממרח חומוס שקונים, מה שאתה רואה שם, שקונים כאילו במקולות, בכל מיני מקומות, זה שהכל נהיה מתגורב עדיין. אתה מעורבב עם הרבה חומרים. מלא חומרים. תבלינים, הכל. פעם אמרתי, היה איזו חברה שהיה לה חומוס, היה לה כמה גרגילים, אתה יודע, זה בדיוק כמות הגרגילים שמים בחומוס. על העטיפה. על העטיפה. הגמרא דיברה למה בטור היה מותר לו, אבל אצלך אין כסף בטורניה. מה זה קרה מכל תבלין? זאת אומרת שזה היה עניין אחד, היה מותר לו זה תבלינים. לעבור מפרשה לפרשה. זוהר, אבל זה לא מש... מבחינת השתלמות זה לא משתלם לעשות את הולכה בבית. והעיקרה. פעם קניתי אבקה. אבקה של... אמרתי אבקה. אבל למה לא משתלם? יצא לך את אותו דבר מה שזה עולה במקול, בחנות של הפלאפל. באותה כמות יותר כסף. למה? מסתרמים קונים קילו. יותר טעים אבל. מבשלים אותו על הזה, צוחנים אותו. עד שיבוא מן העיקרה, נגיד לך את האמת, הפלאפל של הבית פחות טעים מפלאפל של מקום. נכון. זה האמת. אגב, יש פה בפלאפל. זה יוצא בוקסה, בבית. בפלאפל יש מישהו לגוי. תרגם את מה שהוא אמר, וזהו, הוא ישתוק. נראה לי. פלאפל עולה שוכן מלאכים. אז אסור. אם חומוס עולה, פלאפל למה לא עולה? כן, אני אומר חומוס, חומוס עולה, זה חומוס. היום גם מביאים לך... אז זה כתוב, אין גוללים. אבל מביא שערוך השולחן, ערוך השולחן, הסתפק, האם תפוח אדמה עולה על שולחן מלאכים. ולכן, הוא היה חייב לקרוא את זה בעל פה. אז בזמנות כנראה זה לא היה מאכל... תפוח אדמה? כן, אז. ערוך השולחן כנראה בזמנו תפוח אדמה עלה את הבעל משתמשים באור. בהתחלה אמרתי לך. מה זה זוהר, אני זוכר שהיינו קטנים. חסה, לא הייתה באה לשולחן הרבה. חסה? שלא יצטרכו לחכות עד שהוא יגלול. אתה יודע, זה לא היה מאכל כזה מפורסם חסה. חסה זה היה בכל דור, אתה מבין. מביאים את זה כפלחים וטיפה מלח ופלחים. היינו אוכלים חסה רק בפסח. אני אוכל את החסה רק בתור מרור. אני אוכל את החסה. אגב, עד היום אני אוכל חסה. למה, עוד לא נגיד זה בתואר... סתם, באמצע שבוע אתה אוכל חסה? בסלט. שמה במבד איך היו עושים? זה אגב, זה המקום, כלומר, לגבי תולעים. סיפר לי יהודי אחד, זקן, ירי שמיים. שאלתי אותו, איך הייתם עושים חסה לפני 50 שנה? שוב דפו של הראשון. מה, לא היה תולעים, לא היה גוש קטיף פעם, לא היה כמו ששאר חברות ויכוח מתולעים. אז הוא אומר, היינו משתמשים רק בקלחים. כן, תקל אחרי הבעל, נקים אותו טוב, ככה משתמשים. זה היה אחד ממיליון. לבית חדמי נשמיים, לא חשוב בראשונה, הם לדעתי הזכרו את זה. הם גם הזכרו את זה, זה בגיל הזה פחות. בן הגדול הוא היה העולה. הרב חיים, איך הייתם אוכלים חצה לפני כמה שנים טובות? לפני 40 שנה. 30 שנה. במרור. כן, כן, היו עושים את זה. לבן כמה הוא? בן 50, אתה 40? היו עושים דיבות. או שהיו אוכלים רק את הקלח הלבן. אבל לא, הם עושים, שורים את זה... היה להם גם זה, אנשים היו לא יכולים רק את הקלח הלבן. אחד אמר לי, היה אוכל קלח לבן. יום שלם עבדו על זה. זה היה הסיכים. מנצח חמה. יום שלם עבדו על זה. כן? מישהו אחר. אחד אמר לי, שלא יכול רק את הקלח הלבן. לא, לא, הכל החזר. אתה רציני? לא, אני מדבר על החסה. לא, היו אוכלים תעלים. היו אוכלים תעלים. היו סוכים מאוד הרבה זמן. אה, יום שלם ככה. מה היו עושים בפטרוזיליה, בקוסברה, כל האלה, העסקים גם ככה? מה הדחר שלנו? לא, לא היו קונים הרבה. לא אכלו את זה. לא אכלו פטרוזיליה וקוסברה? בפסח? לא, בכללי. לא, לא. לא היו אוכלים את זה? רק בחסה. רק חסה. גם השוור שלי היה בגיל 85 אפילו, כל היום ככה. ערב פסח היה עסוק. כן. ככה זה היה. לפני משקדים. מה, לא היו אוכלים ירק פעם? כשאתה היית ילד, לא אכלתם ירק? לא,
אני יודע לא אוכל ירק. לא היה לך סלטים. לא היה פטרוזיליה, לא היה כזה. אתה אוהב, אתה אוהב. אצלנו היה מגיעים עורכים בשבת. השכנים היו מביאים להם מלפפון חצי לשתיים. הנה, שעה לא רואה כזה. לא, אבל מה אתם... חריה, נכון, אצלכם זה גם היה. חכה, אוקיי. מלפפון מביאים את זה לעורכים. לא, מה אוכלים בקרפס אצלכם? כתוב עליו. כתופל וכן חתיכת פטרוזיליה קטנה. כן? כן, זה כן היה. מה אתם אוכלים? כתוף הלך? כתוף הלך. כתוף הלך מה זה? בטטה? תפוחי אדמה? תפוחי אדמה. כן. אוי, זה היה עבודה קשה, אני זוכר. אוי. לא, אחד סיפר לי, זקן אחד, אמר לי שהם אוכלו רק את הקלחים הלבנים. לא, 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 אכלנו את הכל. אכלו את הכל. היה חבל, לא היה כסף. היום מעשירים היום. אז... מה, לזרוק חסה? מה, אני לזרוק? היה חבל על הכסף. כמה יצא מהקלח? מה, מהקלח? לא יודע, כמה היו פעם, זה לא... מי ישמע איזה טעם יש לך חסה, מה? האמת ש... זה לא שלא היה. מה? חסה תמיד היה. תמיד היה, תמיד היה. הכל היה תמיד. אני בתור ילד זוכר שהיינו מסתובבים, בשוק היה פטרוזיליה. למה פעם היה לי? אבל יש את זה היום גם? פטרוזיליה היה לו כמו שערות של ענקיות, נכון? כמו אלה מתנחלים שלא מסתפרים לפני הזה. היה להם פעם ליצ'י, לא. מה זה? ליצ'י, אתה יודע, זה היה לא. לא, כאלה לא היו. ליצ'י זה רק עכשיו, החמש השנים האחרונות. או לאכול מדוזה, תאמין לי. באמת, אני אוכל את זה כאילו מדוזה, אבל טעים. בסדר, אז דיברנו היום על ברכות. לפני 60 שנה היו אוכלים...